בדרישות הרמב״ם מהבעל מציין הרמב״ם בהוראה השנייה אוהבה כגופו. ההוראה הראשונה מכבדת אשתו יותר מגופו, הוראה שנייה אוהבה כגופו. מדוע נקט הרמב״ם כגופו ולא כעצמו? לשון הזהב של הרמב״ם מאוד מדויקת. אומר הרמב״ם, אתה יודע מה פירוש לאהוב את אשתך, אתה יודע איך אוהבים? הרי כל אדם אוהב את גופו, במה אהבת האדם לגופו באה לידי ביטוי. הוא קשוב לצרכים של עצמו. רעב, ניגש לאכול. הוא לא ממתין שהוא יקרוס כדי שיוכל. צמא, רוצה לשתות. כואב לו משהו, לוקח משחה ומורח על מקום הכאב כדי לפתור את הבעיה, את הגירוד, את הכאב. אומר הרמב״ם לבעל, אתה יודע מה הפירוש לאהוב את אשתך? תהיה קשוב לצרכים שלה, כשם שאתה קשוב לצרכים של גופך. זוהי ההגדרה של אהבה, אוהבה כגופו. ידועים דברי חכמי המוסר שאדם שנשאל באולם שמחות מה תרצה לאכול והוא משיב אני אוהב דגים, הוא פשוט טועה. כי את מי שאוהבים לא הורגים ומתגנים ולבסוף אוכלים. הוא יכול לומר אני מעוניין לאכול דג. הוא אוהב את עצמו, רק משתמש בדגים כדי למלא את רצונו. הביאור האמיתי של המילים אני אוהב דגים, אני מעוניין מאוד להעניק לדגים את הטוב ביותר עבורם. אני אקנה להם אקווריום מפואר, אתן להם מזון, את כל התנאים הנדרשים, חמצן וחמימות, כל מה שהם זקוקים כדי לחיות בטוב ובנעימים. כשאדם אומר לאשתו שהוא אוהב אותה, צריך להבין למה הוא מתכוון. פירושו של דבר, אעשה הכל כדי שאת תהיי מאושרת. ניקח דוגמה פשוטה שמצויה בקרב זוגות צעירים ואינם שמים לב עד כמה ההחלטה שיקבלו יכולה להיות קריטית לכאן או לכאן. נתאר לעצמנו בני זוג בשנה הראשונה לנישואין, הבעל יודע שרעייתו מאוד אוהבת להתארח אצל אמו. אם הוא יאמר לה לאחר חודש שלם שלא ביקרו את אמו שגרה בצפון, הוא יאמר לה אני הייתי רוצה שבשבת הקרובה נצא להתארח בביתה מיום שישי עד מוצאי שבת, וברור לו שרעייתו תשמח כי כבר חודש שלם היו טרודים ולא יצאו לבקר לא את הורה ולא את הוריה, ומתוך כך מהעבודה הוא מתקשר לאמו ושואל אם יש לה אורחים השבת או שהם יכולים להתארח בביתם כי כבר חודש לא ביקרנו. והאמא שמחה ואומרת ברוכים הבאים. הוא חוזר לביתו, הוא יודע כשהוא יספר לאשתו היא מאוד תשמח, אבל שכח לספר. והנה בארוחת הצהריים, תוך כדי אכילה משותפת, רעייתו כמו מדברת עם עצמה, איך אני מתגעגעת לאמא, לאמא שלה זאת אומרת. לא ביקרנו כבר חודש. והנה היא רואה את בעלה לוקח את הטלפון, מצלצל לאמו ושואל אותה, אמא מבחינתך יהיה בסדר אם נדחה במקום השבת הזו נבוא שבת שאחרי? והאמא אומרת לו, בסדר, ברוכים הבאים, אתה איש תבואו, אני אשמח מאוד. הוא מנתק את הטלפון ואשתו פונה ושואלת, מה בדיוק הייתה השיחה הזו? מה זה שבוע הבא? והוא מספר לה. בבוקר אמרתי לאמא שהשבת מתארח בביתה וכעת דחיתי לשבוע הבא. היא אומרת לו, אבל למה אחרי שאמרת אין שום בעיה, היינו השבת מבקרים אותה? ואז הוא אומר לה, מה פירוש למה? הרי שמעתי שאת אומרת שאת מתגעגעת לאמא שלך, אז השבת מבקר את הורייך, את הוריי בשבת הבאה. יש לנו מושג מה הוא עשה כעת לאשתו בלב, עד כמה הוא רומם את התקשורת ואת הקשר שביניהם. לכאורה הוא בסך הכל דחה ביקור בשבת אחת, אבל המסר שרעייתו קיבלה הוא קשוב לצרכים שלי. הוא אוהב אותי באמת, אני רק רמזתי, רק אמרתי, ותראה מה הוא עשה רק כדי שאני ארגיש טוב עם עצמי. אצל רוב הזוגות הצעירים בדיוק הפוך. מתווכחים, הוא רוצה בבית הוריה והיא רוצה בבית הוריה, אמנם יש פעמים סוג של מתחים בין כלה לחמותה שלכך נקדיש את הפרק הבא, אבל כשבני זוג יודעים להיות קשובים לצרכים של הצד השני, בפרט בעל כלפי אשתו, האישה מטבעה מעדיפה לדבר יותר ברמזים. יש דברים יותר עדינה, יותר אצילית, לא נוח לה להניח דברים על השולחן כפי שגבר מרגיש יותר בנוח. בעל חכם קולט את הרמזים, הוא רואה שאשתו צודקת, מן הראוי לספק את הצורך הנפשי שלה, זוהי ההגדרה של אהבת אמת. אוהבה כגופו, יהיה קשוב לצרכים שלה, כשם שהוא קשוב לצרכים של גופו. וכשאישה מקבלת יחס כזה, היא פורחת, היא מאושרת. והחידוש הגדול בעניין הזה, שהוא עצמו ירגיש יותר ויותר רגשות של אהבה כלפיה. הרב דסלר מציין שאומן אוהב את היצירה שלו מכיוון שהוא משקיע בה ואז הוא חש שחלק מתוכו נמצא באותה יצירה. כך כשבני זוג משקיעים זה בזה, לא רק מצפים שהצד השני ישרת, אלא אני אקריב למענה ואני אקריב למענו,
כשיש הקרבה בין בני הזוג, ויתור, רגישות לצרכים של כל צד, לא רק שבונים את האהבה בליבו של הצד שכנגד, אלא גם בלב האדם המקריב עצמו אהבה הולכת וגדלה ומשגשגת, וזה סוד ההצלחה לרענון ושימור האהבה גם לאחר 10-15 שנות נישואין, כאשר כל צד עושה כל מאמץ לתת את ההקרבה הזו, את הענקה לצד השני, וכך שניהם מגיעים לאהבת אמת ולאחדות מלאה.